היה אצל החפץ חיים בישיבה, לפני התקיעס היה הפסוקים. והיו שעסקו בתהילים, היו שעסקו בגימורה, היו שם שתי בחורים שהם יצאו החוצה ברדים, הסתכלו כמה מתפללים בבית הכנסת הזה וכמה מתפללים בבית הכנסת הזה, ובאו לספר את זה לחברים. כשהם חסרו לספר את זה, החפץ חיים נכנס לתקיעס, והוא שמע מה מדברים שם. אמר להם החפץ חיים, הוא נעלה מיד על ארון קודש ואמר כך, כתוב בפוסיק תיקי בחודש אויבו בכסל יום חגייני. מה הפירוש? אז הוא אמר, פעם בזמנו, אחד מחוץ לארץ, בחור בא ללמוד בישיבה, זה לא היה חצי שנה. הוא בא ללמוד כאן, הוא היה כאן 2-3 למד ברצף. היה איזה בן יוחיד שבא ללמוד כאן 3 שנים. וכשהוא היה כאן, האמא שלו נהיית חולה, לא עלינו. אבל לא סיפרו לו את זה, לא גילו לו. אבל ליום האמא נפטרה והיו חייבים לגלות לו. מה עושים? לא ידעו איך מודיעים לו את זה. עד שהאבא העביר מברק שיש לו עצה. איך לגלות את זה? מה? הוא ידע שהבן הזה, הבחור, אוהב מאוד קפיטה חדשה. חליפה חדשה זה בשבילו מסס נפשו. אז הוא אומר שיקנו לו חליפה חדשה ויכניסו בתוך החליפה את הפתק שהאמא נפטרה. קנו לו חליפה חדשה, אמר החפץ חיים, הוא מאוד שמח בזה, היה מאוד שמח, הסתובב והשתולל, ואמצע הכניס את הידיים לכיסים, וראה איזה פתק, רחמנא ליצלן, נהפך שמחתו לתוגה לו עלינו, לא יודעים. צעק החפץ חיים, פתק מקבל כל יהודי בכיסים בראש השונה. כל יהודי מקבל פתק בכיס, וכל אחד מסתובב, שמח, הוא משתובב כל השנה, לא רק בסיוס מצ'ילים כיפה, כל הזמן הוא מסתובב ושמח וצועד, והוא לא יודע, רק באמצע השנה או בסוף השנה, כשהפתק הזה מתחיל לעבוד, אז הוא פתאום, אז הוא אומר על זה, אמרו, תיקי בחודש איפה בכסל יום חגייני, כל אחד יש לו מכוסה איזה פתק בכיס, לכן אמרו תחייס, להמתיק את הפתק, אז הוא אמר, אז איך העיזו בחורים לצאת אז לבדוק כמה מתפללים שם, בכאלו דברים, כשצריכים לעורר רחמים. אבל ביום הזה יש עוד דבר בכסף. כתוב בחז"ל שבראש השונה נפקדו סורי רוחל וחנה, זה היום הכי גדול שרק שייך לישועות ישראל. ראש השונה נפקדו סורי רוחל וחנה, אז היה ישוע. בראש השונה יוצא יוסף מבית האסירים אחרי 12 שנה ציור בצלמובס. בראש השונה בוטלו אבוידם אבסיינו במצרים אחרי 210 שנה. אבוידס פרח ויזעוקי בטל שבוסם הללקים מן האבוידו. וביום הזה אולסו זכרוינם לפני מסבורך. זה יום הזיכרון שהקדוש ברוך הוא זוכר ביום הזה את כל אלו שצריכים ישועות, את כל הליבוס המשבורים. החפץ חיים צעק, למה קוראים בתורה בשם פוקא דסורו ביום הראשון? כי חז"ל אומרים, אצל סורי מייני כתוב אין לו גבולות, אומרים חז"ל שלא היה שייך בכלל שיהיה לה ילדים. לא היה לה שום דבר. לא היה לה שום דבר ולא היה שייך בכלל שיהיה לה ילדים. אבל ביום הזה הקדוש ברוך הוא זכר אותה ונהיה כאלו מפחס. אז תבין, בכדי שנבין, לכן קוראים את זה בתורה, נבין איזה מפחס אתה יכול לעשות בבריאה ביום הזה. איזה מהפכות בכל העניינים, ברפיאס, בישיאס, בשידיכם, בכל הדברים. כל אחד ואחד יש לו את הכוח. רש"י אומר במציאה על היום הזה, מה שתבקש מן היוצר יעשה. ביום הזה, מה שתבקש מן היוצר יעשה. רש"י אומר את זה על איש שדה, מדובר שם. לא צדיק. כל אחד ואחד, מה שתבקש מהיוצר יעשה, זה היום שהקדוש ברוך הוא זוכר את אלו שצריכים ישועות. איך אמר כל השימר, אמר מלא נפקד כהיום הזה. מי זה לא נפקד? נפקד מלשון בשם פוקא דסורו. מי זה שלא נושע ביום הזה? כל אחד יש לו את המפתחות עד כיסא הכובד. רק זה גם בכסף יום חגייני, זה מכוסה מעיני כרוכוי. אתה לא מבין שהכיסא הכובד קם ואתה יכול הכל. הנשיא בשולם הוא היה מספר את זה לכל ישראל, שהוא היה צריך לעבור פעם ניתוח קשה בהתחלת חודש אלול, והוא יבין שאחרי כזה ניתוח הוא בראש השונה עם כיפה לא יוכל להיות בבית כנסת. אז אמר לרופא, רק מוחרת יום הכיפורים עושה את זה. הוא רוצה לעשות את הניתוח מוחרת יום הכיפורים.
הרופא ראה שאין לו עם מי לדבר, אז הוא אמר לו, הוא סידר לו מה לאכול ומה לא לאכול, איך עד יום הכיפורים, והוא סיכם איתו מוחס עם הכיפורים, נכנס לחדר ניתוח. הוא שמע בקולו, מוחרת יום הכיפורים הוא נכנס לחדר ניתוח, ובדיקות הראו שהוא לא צריך ניתוח. לא צריך ניתוח. אז הרופא אמר לו, הזמן פעל לטובתך. הוא התכוון בשפה של רופאים, שהזמן, מה שמשכו את הזמן זה פעל לטובתך. צעק לו הנשיא בשולם, הזמן פעל לטובתי, כי הזמן הזה זה המהפכות של רפי הזה יש. זה הזמן של מהפכות. לכן קוראים השם פוקא דסור. והנשיא בשולם היה מספר את זה לחולי ישראל, אלו שחלו במחלות, אמר להם שתדעו, כל מה שעברתם השנה, זה לא קשור על אחרי יום כיפור. הוא סיפר מה שהיה איתו, שלא היה צריך ניתוח אחרי יום כיפור, אפילו שאמרו לפני יום כיפור שכן, אבל אחרי יום כיפור לא. אז שתדעו, כל מה שעברתם זה מראש השונה שעבר. זה בכלל לא קשור לשנה הבאה. פגש אותי לפני שנים, רב, פויסק גדול, שהציבור לומד את הספרים שלו, את הפסקים שלו, ואמר לי כך, ש22 שנה לא היה לו ילדים. ואמר לי שעד היום הזה הוא לא יודע מי עשה לו את זה, אבל מישהו הכניס לו פתק בתיבת דואר, שישנו סגולה של לגמור פעמיים תהילים בליל א' בראש השנה, בלילה הראשון של ראש השנה. אז אמר לי שככה הוא לא עוסק בסגולות, אבל בליל ראש השנה להגיד תהילים, מה השאלה? לקחתי את התהילים, גמרתי את זה פעמיים, והוא אמר לי אחרי 22 שנה, הוא אומר 9.5 חודשים אחרי כן, נולדה לו בת יחידה ומיוחדת. בתוף שנאייחס, הוא אמר לי, נהיית אמא, בתוף שנאייחס נהיית אמא, והוא סיפר לי כך, שאחרי כן קראו לו בערב ראש השנה להגיד שיעור בישיבה מאוד גדולה, ושם היו 30 בחורים מאוד מבוגרים, וכשהוא גמר את השיעור הוא אמר, רבו ישראל, אני חייב להגיד לכם סיפור שהיה איתי, הוא סיפר להם את הסיפור, הוא אמר שבחניקה התקשרו עליו מהישיבה שהיום הולכים לשבור צלחת אצל הבחור ה-29. התקשר אלינו יהודי ממיאמי, והוא אמר, הוא ביקש שיגידו את השם שלו, כי הוא רוצה שזה יהיה זכות לתינוק. היהודי הזה במיאמי קוראים לו רב מנחם אולצברג, הוא איש ציבור מפורסם במיאמי. סקן ציבורי גדול. היהודי הזה אמר, 20 שנה לא היה לו ילדים, כמה שהוא דרש ברופאים לא הועילו מאומה שום דבר, הוא לקח את התהילים, הוא אמר שהוא ירד החוצה, ירד למטה, כי הוא ביקש, פיחד שירדם, מסתובב עם התהילים בחוץ, צבט לעצמו את הידיים כדי שלא ירדם, אבל אמר ואמר ואמר, גמרתי פעמיים, מיד אחרי ראש השנה הוא נושע באופן טבעי, בלי שום רופא, הוא נושע באופן טבעי, הוא ביקש שיגידו את השם שלו, כי הוא רוצה שזה יהיה זכות לתינוק. לדעת, גם לדעת, יש אצלנו בשיעור בביתר, אחד שלפני שנתיים, הוא סיפר, זה ידוע שם, היה לו 4 ילדים על שידוכים, מ-23 עד 28, ו2 מהם היו תיקים. 2 מהם היו תיקים. הוא אמר לי שזה היה לפני שנתיים, הוא ראה באמצע הסעודה שכאן תהילים פעמיים לא יהיה כאן אחרי הסעודה, הוא ראה את זה באמצע הסעודה, אז מיד באמצע הסעודה אני יוצאתי תהילינס. אז הוא התחיל לחלק, אתה תגיד 3 ספרים, אתה 2 ספרים, אני 2 ספרים, הוא אמר שחצי שעה, 40 דקות, היה שם צעקות חרד הסבקלים. צעקות. כל 4 התחתנו באותו שנה. באותו שנה כל 4 התחתנו. במי דבורים אמירים, אני רוצה פשוט להגיד שלא צריכים לעשות את זה קשה, אם זה קשה, אתה יכול לגמור פעם אחת, והיא תגמור פעם אחת, או להתחלק, או להתחיל בלילה ולגמור ביום, לא צריכים לעשות את זה קשה, היום הוא מתוק, והישועה הוא מתוקה, והתהילים מתוק, והקדוש ברוך הוא אוהב, רק לדעת, והכל ינקה והדוד המגיד אומר, זה דבר שזה מאיר קצת מה פירוש הלילה הזה, למה הישועות האלו בלילה הזה. הוא אומר, הדוד המגיד בספרו כל יעקב, כדרכי בקודש של משה, שהיה יהודי אחד שהיה גר בעיר שכולו גויים, כולו גויים, והגויים מצצו לו את האדם, רדפו אותו, שנאו אותו,
והשר שהיה הבעל הבית של העיר, הוא הגיע פעם אחת בשנה לעיר. והיהודי חיכה ליום הזה, הוא יגיע אליו וישפוך שם את הלב, פעם אחת בשנה. וכשהוא הגיע, היהודי רצה לשפוך את הלב, רק כל הסונים שם, וכולם דיברו עליו, והעלילו עליו, והשמיצו אותו, ומילא לא יכול לדבר איתו. אז הוא רץ ליועץ, מה עושים כאן? פעם אחת בשנה, אני רוצה להציל את עצמי, אז הם גם משמיצים, מה אני אעשה כאן? אמר לו היועץ, אתה יודע, השר הזה מגיע מבלילה. בלילה הסונים שלך יושנים, תיגש אליו בלילה כשכולם יושנים. אומר הדיבנה מגיד, מוירד גנים שלו, יהיו עם הזיכרון, הישועות נפקדו, זה מתחיל מבלילה. ובלילה הם לא נמצאים המסטינים, כי עד הבוקר אין לנו פשוט לדבר. עד הבוקר אין לנו פשוט לדבר. ולכן הוא כותב שהלילה הקדוש הזה אפשר לפעול כל הישועות ולצעוק צעקות. נסיים בבואות שזה אמר אייגורם וצדיק רב הלל לופיאן. הוא אמר שהיה לו בקבולה, יש לו את זה בקבולה, שהנושים שמטפלות בילדים, והם צריכים להיות בבית ולא יכולים ללכת לבית הכנסת, היה לו בקבולה שהן לא צריכות את כל המצב של הבית הכנסת בכדי שהתפילות שלהם יעלה לשמי מרוימים. רק כמה מזמור, יש צינור מיוחד, הוא אמר, לכמה מזמורים שיש להם להגיד, שהן יכולות להגיד, יש צינור מיוחד שזה מעלה את המזמורים האלו, וזה מגיע עד לכיסא הכובד ביחד עם התפילה של כל עם בישראל בבתי כנסיות, מה שהם צועקים כל היום. צינור מיוחד. שהקדוש ברוך הוא יעזור, יעלה זכרוננו לפנות לטוב ולאיפוקת בדבר ישיר ורחמן, ונזקקלו יחד לאיקוצה ולאיחוסה בזיכרון של צדיקים גמירים להולכו לחיים טובים ומריחים ולשולת.